שלום ותודה שהצטרפתם לעוד אחד מסרטוני חברת יוניק, אני שלומי ובסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אנחנו יכולים לנתח את הנתונים אה, אה, ולהעביר אותם למעשה מהפאור בייד דסקטופ, מהקובץ הזה לאקסל בשביל לנתח אותם ולעשות כל מיני חישובים ובדיקות אה, עבור, על הנתונים בעצם שיושבים לנו בתוך הפאור בייד דסקטופ. אוקיי, okay, אני אראה פה בעצם שתי אפשרויות, אחד על ידי כלי חיצוני, אני אשים את הקישור שלו בתיאור הסרטון, ואחד בצורה ידנית. אז אה, אה, אינטרו קצר, בעצם הקדמה קצרה, ואנחנו כבר מתחילים. אוקיי, okay, אז תודה שהצטרפתם לאחד מסרטוני חברת יוניק, אני שלומי ו... אם אתם לראשונה נמצאים בערוץ הזה, הגעתם לערוץ הזה, אז אני מזמין אתכם להירשם אליו ואתם תקבלו בעצם עדכון על כל סרטון חדש שאני אעלה. אתם כמובן יכולים לעשות לייק ולשתף בלי קשר להצטרפותכם לערוץ הזה. אז בואו נצלול ונראה איך אנחנו עושים את זה. אז יש לי פה בעצם איזשהו מודל נתונים מסוים, אני אעבור לטבלת המכירות שלי. אוקיי, בואו נתחיל בצורה ידנית. יש לי פה את טבלת המכירות, ואנחנו רואים את הטבלת המכירות. עם העמודות השונות, אני יכול להקליק על כל אחד מהתאים האלה עכבר ימני, ואם אני מקליק עכבר ימני יש לי פה copy table, אוקיי? Okay? בעצם העתק טבלה. אוקיי, okay? הוא העתיק אותו ואני אעבור פה לאקסל ואני אדביק את זה, קונטרול v להדביק. אוקיי, מכיוון שזו טבלה גדולה, אז הוא לוקח לזה אה, קצת אה, זמן, אה, וקיבלתי בעצם את כל הנתונים בתוך גיליון אקסל, עכשיו אני יכול בעצם לקחת ולנתח אותם, ולעשות כל מיני, אה, אה, כל מיני עניינים וחישובים על, ה, על הטבלה הזאת. אוקיי, אז זאת אפשרות אחת למעשה. אפשרות אה, שנייה, אוקיי, בוא נפתח גיליון חדש. קונטרול N, אני פותר חדש, אפשרות שנייה זה להשתמש בכלי חיצוני. ומה הכוונה בכלי חיצוני? יש לי פה טאב חדש שאולי אצלכם אין אותו, אוקיי? אולי אצלכם אין אותו, ובעצם מלפני חודשיים או יותר, בעצם ה-Power BI, המייקרוסופט בעצם אפשרו לבנות כלים חיצוניים ל-Power BI, ויש כלים כבר עכשיו שמסתובבים, הרבה כלים בחוץ שמסתובבים. ואנחנו יכולים להשתמש בהם לצרכים שלנו, כלים חינמים שאנחנו יכולים להוריד ולהשתמש, אחד מהכלים זה Analyze in Excel, אוקיי, okay, אני אשים קישור uh, לאתר uh, איפה אפשר להוריד אותו, וברגע שאני לוחץ פה Analyze in Excel, תראו מה קורה, אחת פה Analyze in Excel, אוקיי. Okay. Uh, התוסף הזה, דרך אגב, uh, הוא נלקח מתוך אתר שנקרא sqlbi.com, uh, אתר מאוד מאוד uh, פופולרי בקרב uh, משתמשי ה-power BI, uh, מרקו רוסו ואלברטו פרארי, הם מנהלים את האתר הזה בעצם, זה האתר שלהם, והם יצרו את התוסף הזה. עכשיו, מה שבעצם אנחנו רואים זה שה-power uh, BI בעצם שפך את כל הנתונים ובעצם אה, כרגע הוא אה, איזה פיבוט, כן? טבלת ציר ואנחנו, ואנחנו יכולים בצורה מאוד מאוד פשוטה להתעסק ולעשות בעצם אה, פיבוט. אוקיי, אני אקח את השם, אה, אני אשים את זה בשורות ואני אקח את, ה... אוקיי, את, ה... את המכירות. אוקיי, איפה המכירות שלי? עם customers, products, territories. ו sales, ואני אקח את ה-sales amount, אני אשים את זה בערכים. אוקיי, okay, uh, רגע, sales, sales, sales amount, אוקיי, okay. ואני נלחץ פה על ה-sales amount. אוקיי, uh, okay, למה הוא לא נותן לי? בואו נראה, בואו נעביר את זה לפה. אוקיי. Oh, okay. אוקיי, okay, הוא לא רואה אותם בתור, uh, בתור ערכים אלא בתור כנראה בתור טקסט, אז uh, אנחנו צריכים uh, פה לעשות איזושהי uh, פעולת עיבוד מסוימת, אבל כל, כל המשחקים שאני יכול לעשות פה זה בעצם לעשות פה פיבוטים uh, uh, ולנתח את זה באקסל. עכשיו תשימו לב שהדבר הזה בעצם קיים uh, רק בתנאי, זאת אומרת הקובץ אקסל יעבוד רק בתנאי שברקע הקובץ פאור בי איי יהיה פתוח לי. אוקיי? Okay, ברגע שאני סוגר את ה-Power BI, את הקובץ power BI בעצם, החיבור בין האקסל ל-Power BI מתנתק ואני לא אוכל לעשות ניתוח של הנתונים. זאת אומרת, אנחנו חייבים להשאיר את ה-Power BI, את הקובץ של ה-Power BI ברקע, ואז בעצם זה מאפשר לנו לעשות ניתוחים בתוך האקסל. אוקיי, okay, עם אותו כלי, עם ה... עם הכלי הזה של ה analyzing Excel, לנתח ב-Exel, אוקיי? אז שוב, אני אשים את הקישור של התוסף הזה ב למטה ב בתיאור של הסרטון, וזה הכל, אוקיי? אז זה בעצם שתי דרכים, אחד ידנית, אחד אוטומטי, עם תוסף חיצוני של ה-Power BI, ועד כאן. אני הייתי שלומי, תודה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא. ביי להתראות.